שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון ביוני 2016. ירח בטלה צמוד לסרס מרובע לפלוטו בבוקר, זה סערת רגשות. הדבר הזה זה סערת רגשות, הנושאים של הזנה וטיפוח. אנחנו צריכים מאוד לשים לב, לא להוציא דברים מפרופורציה היום לאורך היום, במיוחד בבוקר. לא לנתב תחושות של תסכול וכעס החוצה בצורה חסרת שליטה. אנחנו יכולים באמת חס וחלילה חס שלום לעשות לעצמנו נזקים היום אם אנחנו לא נשלוט בעולם הרגשי שלנו היום בבוקר ובכלל לאורך היום. באמת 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 לעמוד היום מהצד ולראות מאיפה כל הרגשות האלה בתוכנו מגיעים, אם הם מגיעים. גם אנחנו רואים אנשים שמתנהגים בצורה לא אופיינית להם, גם אנחנו, גם אנשים אחרים. יש צמידות לאורנוס, בין הירח לאורנוס היום גם כן, טיפה יותר מאוחר. אנשים יכולים להתנהג out of character, מה שנקרא, שלא כמו שהם מתנהגים בדרך כלל. אנחנו רואים אנשים, או שהם אנחנו פתאום ככה מתנהגים שונים, מתנהגים אחר. עוד פעם, לקחת ולאסוף את עצמנו, לא להגיב רגשית, לנשום עמוק ופשוט להמשיך הלאה. פשוט לסנן את התגובות שלנו, לסנן את איך שאנחנו מגיבים לסיטואציות היום בחיים שלנו, ולעשות דברים עם שיקול דעת ועם התחשבות בהשלכות ארוכות הטווח של המעשים שלנו והמילים שלנו. הירח יהיה שחור בין 4:45 בערב ועד 4 בבוקר, אז יעבור לשור. סליחה, זהו, המרובע הגדול המשתנה בשמיים כבר פה. יש היום מולות בין השמש לשבתאי, אלה כמה ימים פחות נעימים, יותר קשים, ימים שבהם אנחנו מאותגרים יותר, שאנחנו חושבים טוב טוב על איך הצעדים שלנו בהמשך הדרך צריכים להיראות. העצה שלי לכם זה take it easy, אל תהיו קשים עם עצמכם, אל תהיו קשים מדי עם אחרים, אל תשנאו את הטעויות של עצמכם, תקבלו אותן, תלמדו מהם, אבל תקבלו את עצמכם ותקבלו אנשים אחרים עם החלקים הפחות טובים שיש בנו. אסור לנו להיות קשים עם אחרים או עם עצמנו, אסור לנו להיות קרים רגשית, גם לא חמים מדי. ואנחנו צריכים מאוד להיזהר גם כן בכל ההתנהלות שלנו מול סמכויות, מול דמויות סמכות. אז זהו, תודה רבה, שיהיה לנו יום מצוין. תזכרו שעדיין מרקורי ופלוטו והדרקונים יוצרים דלטון, יוצרים עפיפון גדול בשמיים שמסייע לנו, ששומר עלינו ושמקל על כל הדברים האלה. אז יש גם צד חיובי לכל העניין. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.